האם כל מטפלת יכולה לקדם את המטופלים שלה? האם כל מטפלת יכולה להצליח לנהל קליניקה משגשגת? והתשובה היא, בואו תנסו. שלום, כאן שרה טרנטו, מנהלת בית הספר למטפלים בשיטת קרמבל. אחרי 20 שנה שבהם עזרתי למאות מטפלות בארץ ובעולם להצליח בקליניקה שלהם, לשפר את הטיפול ואת תוצאות הטיפול, החלטתי לעשות משהו יוצא דופן. ולהזמין אותך לתוכנית מיוחדת שבה האתגר שלי יהיה לעזור לך להיות המטפלת האגדית שתמיד חלמת להיות. לגעת במספר רב של מטופלים, לקדם את המטופלים שלך לעצמאות והגשמה במומחיות רבה. מה זה דורש ממך? כלום. זה לא עולה לך כסף. כל מה שאת צריכה לעשות זה להירשם פה בתחתית הלינק, להצטרף, לקבל את המשימה ולשפר את הקליניקה שלך. למה אני עושה את זה? אני יודעת ומאמינה שיש לי יכולות לעזור למטפלות. הבעיה היא שהרבה מאוד מטפלות פשוט לא מכירות את השיטה והפרקטיקה שלי, וחשוב לי שמטפלות ירגישו את השיטה הזו. אני רוצה שתראי מה הבוגרות של השיטה שלי אומרות. כל כך הרבה מידע מטורף להגיד לי על כל אחד מהילדים, שזה פשוט הדהים אותי כל פעם מחדש איך היא יודעת. כאילו מבחינתי זה היה כמעט רוח הקודש. ושרה, היית בשבילי שליחה מצוינת. אני מרגישה פייס שהגעתי לפה ועשיתי את הקורס הזה, נתן לי המון. וזה בזכות שרה שהיא באמת מקצועית, עם ידע, עם ניסיון לא נורמלי, סיפורים מהשטח, עם תוצאות מדהימות, ואני חושבת שזה המקום הכי בטוח להגיע אליו. זה כבש אותי מהרגע הראשון, התחברתי, המטופלים מרגישים התקדמות, מרגישים מובנים, מרגישים מקצועיות, הכל כל כך טוב, מתקדם, ואין הסר בעולם, הכל היה פשוט מדויק, היה מקצועי, היה תורם, העיף אותנו רחוק. אז במקום למכור לך משהו, ואז תנסי לראות אם זה עובד או לא עובד, אני עובדת הפוך. אני רוצה לא למכור לך כלום, לתת לך במתנה ערך מטורף שידייק אותך מקצועית. זה משהו שאני עושה לראשונה, ואני מזמינה אותך להצטרף למאות המטפלות שכבר הצטרפו ועוד הולכות להצטרף לאבחון הצבעוני הווירטואלי, שייתן לך תוצאה מיידית ודיסקרטית, שתמקד את הטיפול שלך. זה דורש ממך בסך הכל רצינות, אוקיי? הכנתי לך דגימה קטנה מתוך מבחן הצבע הגדול, ואת הולכת להרגיש את השפעת מטאפורת הצבע על חייך. את תקבלי את פענוח המבחן שלך ישירות לתיבת המייל שלך. את תתחברי לדיוק שהמבחן יציע לך. את תרגישי מיידית את הכוח שיש למטאפורת הצבע להסביר אותך. אם תיישמי את משימת האימון שתשלח אף היא לתיבת המייל שלך, את תחווי את השפעת הצבע המוחשית על איכות חייך. כל מה שאת צריכה לעשות זה להירשם פה ולהצטרף לאבחון הווירטואלי למטפלות. הולך להיות חיבור מטורף לרציניות בלבד.